איך שרשי אומר? הוא אומר משהו, יא, אבל הוא צריך איך שהוא מדבר, דוגרי. אלה הדברים, לא פחות ולא יותר. המשורה האחרונה, נכון? כן, לא פחות ולא יותר. אל תוסיף שום דבר. אלה הדברים, לא פחות ולא יותר. איך הולך הסיפור, בסדר? כן, עד שהם ברחו, כן. תמיד. לא, בוא תראה את הפרטה שלנו.